תפסיק לכתוב על אהבות היא מבקשת וחושבת איזה בגד להשאיר אוי מוטה כמה את יפה כשאת חושבת היא מפסיק איך לכתוב עלייך שיר אני אקח אליך קו 29 נשאר לי תחנה אחת ודי לא בבתי קברות אין שום חפים אני מכיל שירים שכתבתי בעצם בכמה שנים האחרונות קצת על אבי זיכרונו לברכה קצת על היהדות, קצת על אימא וזהו, אני מאמין שקצת מכל דבר אבל המון שירי אהבה תכלס בואו נקדם את זה אני בתוך עצמי ממשיך להסתובב